צריך לזכור שהטקס הזה עד עכשיו, עד השנתיים האחרונות, הוא לא היה שנוי במחלוקת בין השאר, משום שהאישים והמוסדות והצורות שהרכיבו אותו היו מקובלות על המרבית הרחבה של החברה הישראלית. ברגע שאתה מכניס פנימה את הממשלה שהיא ישות פוליטית, הכנסת היא בסוף מקור הסמכות, היא נציג העם, היא נציג הריבון, הממשלה היא רק נציג של חלק בהקשר הזה, אתה מכניס את המחלוקת הפוליטית לתוך טקס שאמור להיות של כולם. יש כאמור קרב בחזית אדלשטיין, מירי רגב וראש הממשלה מאחור. האם ראש הממשלה אינם בטקס המסורות? חברת שרה רגב מעוניינת מאוד וקבעה שהוא אינם. חבר הכנסת, יושב ראש הכנסת יולי אדלשטיין, מתנגד לנאום ראש הממשלה והנשיא בגלל המהות הטקס, והוא מבקש שהנואם המרכזי בטקס לפי התקנון הוא יושב ראש הכנסת בלבד. אני מניח שהוויכוח הזה הוא לא רק אגו, אלא הוא באמת, אני מניח שהוא ענייני, ואני מעניין אותי את דעתכם, זה נגיד שפתח אתה. תראה, אני עד גיל 18 בכלל לא ידעתי שיש כזה טקס, כאילו, אנשים דתיים הולכים לבית כנסת, בערב המצוות, ולא, בכלל לא נחשפים לטקס, ואז הבנתי שהגעתי לצבא ולאוניברסיטה, כמה זה הדבר הכי, הכי, הכי חשוב ביום העצמאות. זה הכל נדרי של יום העצמאות. וראש הממשלה פה, ששובר את הכל נדרי הזה, שהכל נדרי מקובל וכדומה, בשביל מה? נואם 700 פעם לפני, ביום הזיכרון 15 פעם, אחר כך ביום ירושלים לפני. בשביל מה כל הדבר הזה? בשביל מה לסכסך? פה נכנסים לפינה, זה שדרך מירי רגב נכנסים לפינה הבלתי אפשרית הזאת. עירית. אני מכירה את טקס יום העצמאות, הדלקת המשואות, מאז שאני זוכרת את עצמי, מאז שיש טלוויזיה בבית, ואתה צודק, זה אכן הכל נדרי, והשתמשת בביטוי מאוד יפה, ואני אסירה, תודה לך. אני מתה פחות או יותר על כל דבר בטקס הזה. גם כשזה טקסים פחות טובים, אני מתה עליהם. ואני חושבת שזה שיש פה איזה פרוטוקול, כולל שצועדים, הצועדים בצורת טפטפות, אני גם את זה אוהבת. שזה לא צפון קוריאני וזה לא זה. אני, בתור מי שממש אוהבת את הטקס ומחורה אליו, לא נראה לי כזה בגדיל. אני ראיתי את זה באמת בתמימות של ייתכן שמפגרת קצת, שזה 70, אז זה חגיגי, ובאים מנהיגים מכל העולם, אז ששמים את ראש הממשלה שאיתם שם, לא חשב... ואת הנשיא. לא חשבתי שיש שם איזה ביג דיל. אז זה שפתאום יש איזה משהו לפרוטוקול, אתה יודע שעד לפני כמה שנים, חלק מהכל נדרי, היה שיש מקהלה ששרת אנו נושאים לפידים לאורך הדלקת המשואות, ופעם זה היה להדליק משואה, ואיזה העבירו את זה ללהשיא משואה, ואז החזירו את זה להדליק משואה. לא נראה לי כזה ביג דיל. אבל יש כאן משהו מהותי יותר, כי הטקס הזה אמור לייצג את כל העם. כל העם, כולל את מי שלא הצביע לנתניהו. ויושב ראש הכנסת הוא יושב ראש הפרלמנט שמייצג את כל העם. ולכן, ברגע שאתה נותן לראש הממשלה, שהוא בסוף דמות פוליטית, ולא ליושב ראש הכנסת, אתה עושה בעיה. יש לי הצעה, אם נתניהו כל כך רוצה לדבר, שיתכבד, יעביר את כס ראש הממשלה ליולי אדלשטיין, מבחינתי זה בסדר. אולי לתמר זנדברג, כן. מה השאלה? מה השאלה? מה אומרים בלשכה? מה הערכתך? אני יודע מה אומרים בלשכה. אתה פרשן מדיני. תשמעו, אוקיי. מדיני זה לא בלשכה, מדיני זה כל העולם, זה לאו דווקא זה. באופן עקרוני, אני גם מכור לטקס הזה, בעיני זה סמל לריבונות המתחדשת של עם ישראל בארצו. אני חושב שהטקס הזה מסמל הפרדת רשויות. אני לא אוהב את העניין שראש הממשלה מגיע לשם. אני מודה ששמעתי את עירית לקראת שנת ה-70. אם אומרים שזה רק שנת ה-70 והחרגה, אז אולי אפשר לחשוב על זה. באופן כללי, אם אני מאוהבי נתניהו, הייתי אומר לו... ממה שאנחנו מבינים, אני אמרת לך משהו. הטקס הזה קבוע, יושב ראש הכנסת שמסמן את כל הפרלמנט. אתה חוזר על הדברים שלהם. רצית? לא, כן, לא, בסדר, הבנתי. לא, אני אגיד לך משהו אחר. מה היו עושים אם טראמפ כן היה מגיע ליום העצמאות? הרי היו חייבים לתת לו לנאום בטקס הזה. אז זה דבר אחר. ואז היה משנה את כל הסיפור. נכון, זה דבר...